102. ואיפה? איפה את גרה? עכשיו? בבית יצחק. את יכולה להגיד אני גרה בבית יצחק? אני גרה בבית יצחק. אהובה, איך מגיעים לגיל 102? מה הסוד? שפה טיפה, תיקח או את זה לך. קודם כל להיות שקטה. לקבל הכל כמו שמה שאני לא יכולה לעזור, אז אין ברירה. להיות מרוצה ממה שיש לי. כמה ילדים יש לך? כמה נכדים וכמה נינים? יש לי 3 ילדים, 4 נכדים ו5 נינים. וכמה נחת זה עושה לך ונותן לך? מאוד מאוד. זה מה שמחזיק את האדם. המשפחה, הילדים, הנינים. הם באים לבקר. יש לי נכד חייל. כל פעם שהוא בא הביתה הוא בא גם אליי. אני רוצה לדבר איתך קצת על אהבה. על אהבה. אולי נדבר קצת על יצחק ועל האהבה שהייתה לכם. כמה זמן הייתם נשואים? כמה זמן היינו נשואים? 50 שנה. כן, רציתי בדיוק לעשות את חג היובל, אבל הוא לא יחזיק ממש. את יכולה לספר לי על הפגישה הראשונה שלך עם יצחק? איפה הכרתם? כן, היה לי תמיד בראש איזה בחור אני רוצה. כשהכרתי אותו, מישהו אמר לי שיש פה בחור נחמד. איך שראיתי אותו, אמרתי זהו. זה בדיוק מה שאני רוצה. וכנראה שגם מצידו היה ככה. אבל לא נפגשנו הרבה, כי הוא היה בקיבוץ העוגן, ואני בירושלים. אז הוא לא קיבל הרבה חופשות גם. הוא בא לעתים ממש רחוקות. ואחרי 3 חודשים התחתנו. זה היה בדיוק בזמן מלחמת השחרור. הוא בא ואמר, בואי, אני באתי להוציא אותך מירושלים, כי יהיה מצור, לא תוכלי לצאת. אז אני יצאתי, אבל ההורים שלי נשארו. גם כשיצאנו בדרך, היו יריות. תמיד כשהגענו האנגלים, אז היו עוד אנגלים בארץ, לא נתנו לאנשי הגנה להיות עם נשק. זה היה בחורף, כל המחורות לבשו מעילים, פירקו את הנשק ונתנו לנו חלקים. הם הורידו את הבחורים, לבדוק אותם מהאוטובוס, אנשים לא. הם נתנו כבוד לאנשים. ככה הגענו. ומה את זוכרת? אז הפגישה הראשונה שלכם הייתה אז, ואחר כך, מה עשיתם? לאן יצאתם? מה עשיתם ביחד, את ויצחק? בגלל שהוא לא היה לא היינו קרובים, הוא היה רחוק ממנו. אז שהוא היה בא, וגם לא להרבה זמן, אז לא יצאנו לשום מקום. אבל מה עשיתם ביחד? איך ביליתם? אני אז עבדתי בבית הבראה בהר זיו. אז הוא היה בא לשם, הייתי לוקחת חופשה כמה שעות, וזהו. את זוכרת את הנשיקה הראשונה? על הלחי. שתגיד את זה מלא. את יכולה להגיד הנשיקה הראשונה הייתה על הלחי? את יכולה להגיד את כל המשפט? הנשיקה הראשונה מיצחק הייתה על הלחי?
להגיד כאן משפט. הוא לא היה רומנטיקן, אז הוא נשקע את הלכת. אני בטח לא יזמתי. זה לא היה מקובל אז. לאן היו יוצאים? ואמון, משהו לא יוצאים. את יכולה קצת לדבר איתנו על אושר באלף? איך? אושר באלף, איך? את היית מאושרת עם המשפחה אמרת. בעבר, כשפגשת את יצחק והקמתם משפחה וקודם אמרת שהדבר שמחזיק את הבן אדם זה המשפחה. אז את מאושרת שאתם עם המשפחה. אני מאוד מאושרת עכשיו, כל הזמן הייתי מאושרת. תמיד קיבלתי בשמחה את מה שיש לי, אף פעם לא קיטרתי למה יש לי, אין לי זה ואין לי זה. מה שיש, אז תמיד היה לי טוב. וכמובן שהאושר עם הילדים, זה אין אושר יותר טוב מזה. אני רוצה לשאול אותך, כמה שנים את גרה בבית יצחק ואיך הגעת לכאן? היינו קודם בקיבוץ העוגן. וכשעזבנו, הבעל שלי היה מדריך לולים ארצי. והיה אכפת לו איפה לגור. אז הוא לקח אותי לעיניו כל המקומות לא מצא חן. אמרתי, קודם כל אני יוצא בכפר, לא גיל. יש לי אחיינית שהתחתנה פה, גרה פה. אז באנו אליו ושאלנו אם הם יודעים יש איזה דירה כאן להשכיר. אמרתי, פה אני רוצה לשם. אז הייתה דירה עם 2 חדרים. מה שפעם היו בונים מהסוכנות. והיו לי כבר 3 ילדים. אמרתי, לא אכפת לי שיש 2 חדרים, אני נשארת פה. איפה היה ירח דבש? אחרי שהתחתנתם, היה לכם ירח דבש? איפה הייתה החתונה, אם את יכולה לספר על... לא היה ירח דבש, וגם לא הייתה חתונה. כי ההורים שלי נשארו בי, לא יכלו לבוא. ולא רציתי חתונה. מי היה עושה את החתונה בכלל? התחתנו בבית הכנסת, חופה בקידושים. זהו. איזה בית כנסת? פתח תקווה. שאח שלי גר שם, לאותה בית כנסת. לאנשים שהיום רוצים לדעת מה הסוד של לחיות הרבה שנים, כמוך, מה את חושבת? מה הסוד שלי? קודם כל להיות רגוע. לקבל את הכל באהבה ממה שיש. היה איזה חכם, איזה בתורה, בגדולים אחר. הוא אמר, מי הוא המאושר ששמח בחלקו. ואני מקבלת את זה. זה נכון. לא להסתכל מה יש לאחרים ולי. היו לנו גם מצבים קשים בתור ילדה, אבל תמיד הייתי שמחה בכל. הדברים שאתם רוצים לשאול? משהו? מה את מאחלת למדינה, לאנשים, לעמק חפר? מה אני מאחלת? מה את מאחלת למדינה או לאנשים בעמק חפר? למשפחה שלך? קודם כל אני מאחלת למדינה שכבר לא יהיו מלחמות. שיגמרו עם המלחמה הזאת, הגיע הזמן. ושיהיה לנו
לנו שקט המדינה, שלא יהיה לנו המקורים שלנו שנהרגים במלחמה. ואני מאחלת לכל העם שיהיה לו טוב בארץ שלנו הנהדרת. למשפחה שלי. משפחה ולעמק חפר. למשפחה בוודאי בריאות, ושיהיה להם תמיד טוב, תמיד מאושרים, עם פרנסה טובה. ולבית סבא. לעמק חפר, לאזור שלנו. מה מיוחד בו? איזה בית סבא? לא, לעמק חפר, לאזור שלנו, מה את מאחלת? את בחרת לגור פה הרבה שנים. כן, לעמק חפר אני מאחלת שגשוג, חקלאות טובה, שיהיה להם טוב. שישארו חקלאים. ותצחק בה, לא כל כך חקלאי. בעלך היה חקלאי? יצחק היה חקלאי, הוא היה בלולים, נכון? הוא היה מדריך בלולים. אז רוב השנים שלו הוא עבד בחקלאות? הוא היה לול בקיבוץ, הוא היה לולן. היה לול גדול. וכשכבר לא יודעת למה סגרו את הלול, אז הוא משהו עזוב. אני לא רציתי לעזוב. קודם, כשהכרתי אותו, אז אמרתי, תדעי לך שאת בחורה לא תוציא אותי מהקיבוץ. אבל בסוף הוא הוציא אותי. ואחרי שהוא יצא מהקיבוץ, מה הוא עשה? במה הוא עסק? בהדרכה. הוא נכנס לאיגוד משקי עופות. את עבדת? ומה את עשית? ומה את עבדת? אני עבדתי בקיבוץ במטפלת. כל הזמן רציתי לעבוד רק עם ילדים. וכשבאתי פה, עבדתי בכל מיני בלולים, במדגרה, אני יודעת, עד שבסוף התפנה מקום בגן ילדים בתור סייעת. נכנסתי. היו לי הרבה הזדמנויות ללמוד מקצוע. אנשים רצו לעזור לי. אבל לא יכולתי לעשות את זה בגלל שהייתי צריכה 3 שנים לא לעבוד. לא יכולתי. ההורים שלי כבר היו זקנים. הייתי צריכה גם לפרנס אותם. אז לא הלכתי. אנחנו רוצים לאחל לך הרבה בריאות. תודה רבה. ושתמשיכי עוד הרבה שנים. לא, אני רק בריאות. אז בריאות, מאחלים לך בריאות. ברגע שלא יהיה לי הבריאות, אני לא רוצה יותר. אז אנחנו מאחלים שיהיה לך בריאות. רק בריאות. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. תודה לכם.